יבוא בעז דף מטס, מתחיל מסייתא לשמיא, תחילת הדף. אומרת המשנה, איזה הוא ממזו. איזה בן יש לו דין של ממזו. כל שהוא נולד מערווה, שישאר בוסו, שהוא בלא יבוי, דיברה ועקיבא. אומר רש"י, כל קורבו, שהיא בלאו. ואפילו אין בו קורס, אבל דווקא לאו של קורבה. כגוי ננוסה סוביב, כמו שנראה בגימורה. כגוי נויסה חלוץ סוסוי, שיש לאו שלא יבנה, כבר למדנו להיל, וזה הקשר לכאן. שיש לאו דה קורווה, בגלל קרבתו אליה. יש בזה לאו בלי קורס, בכל זאת הבן הוא ממזו, או הבת של הולדת עם ממזרס. למעשה, למדנו לאיש רבי עקיבא, סובר שגם מרזר גרושוסוי, הבן הוא ממזו. מרזר גרושוסוי, האיסור לא משום הקורבה שביניהם, אלא להפך. זה שהתחתנה אחרי הגירוש עם אדם אחר, זה אוסר אותה עליו לחזור אליה. ולכן, לפי משנתנו, לפי רבי עקיבא, זה לא ממזו. כי כאן משלטין אומר רבי קיבי, דווקא כל שאר בוסו, דווקא קרובה. אלא מאי, בדעס רבי קיבי יש עוד שיטות, כמו שנראה בגימורי, והמישנה להיל, בדעס, השיטות האחרות, בדעס רבי קיבי. שמן התימנו אמו, שיטה שנייה, כל שחיובין אולוב קורס בידי שמיים, ולא חכי דבורוב. דווקא לאו שיש בו קורס, אבל לאו גריידא, אין בו דין שהבן הוא ממזו. אומר אשל לפי זה נויסה חלוצו שיש רק לאו, הבן הוא נו ממזו. שיטה שלישית רבי יהושע אמר כל שחיובינו לא ומי סזבזנו אבל אם יש רק קורס כל שנרע כלב הבן הוא לא ממזו. אומר רבי שמעון בנאזי מוצא סין מגילה סיוח סין בירושלים בו, אחד הדברים שכתוב בה איש פלויני, הוא ממזו, למה? כי הוא נולד מי שס איש. אומר רבי שמעון בנאזי אם כך לקיים דיבר רבי יהושע בזה שהמגילה הדגישה הוא ממזו שס איש ולא כתבה סתם ממזו כדי ללמדנו כרבי ישוע, שדווקא יש אסיש שיש בה חנק או שאר חברים מסזבזנו אבל קורס גריידה הבן הוא לא ממזו. אומרת כעת המשנה הגימורת אומר שזו הלכה מיותרת כי זה פסוק מפורש בתורה כתוב בתורה שאסור לקחת את אחוי סישתו עולהו בחייו זאת אומרת כל מה שאשתו בחיים אבל אם אשתו נפטרה חותה מותרת לו. אומרת המשנה אשתו ישמי סו מותו באחוי סו. גרשו כל זמן שהיא בחיים אסור לשאת את אחותה, ומייסו מוטה באחורייסו. ניסס לאחר ומייסו מוטה באחורייסו. אומר המהירי החידוש הוא, היינו חושבים אם הוא גרש את אשתו והתחתנה עם אדם אחר היא כבר נאסרה עליו, הרי גם אם האדם אחר יגרש או ימות יהיה אסור להחזיר אותה. אז אולי תנתק הקשר ביניהם אם היא מוטה באחורייסו? לא. רק אחרי שהיא מייסו מוטה באחורייסו, כל מה שהיא בחיים אוסו באחורייסו. יבים תשע מייסו מותה באחוייסו, או כל מנשי בחיים עושה באחוייסו, כי משנתנו סוורת תהיה זיקה, זה אחוי זקוקו סוי, זה כאין אחוי סישתו מלרבנו, כל עצלו ומייסו מותה באחוייסו, או כל מנשי בחיים אסורה עליו, אחוי סחלו צוסוי אסורה מלרבנו, כמו שכבר למדנו. ניסס לה אחרי שהוא חלץ לה, ומייסו מותה באחוייסו, אומרת הגימורי, רבי מה המקור שלו שיש ממזה הכסיב לא ייקח איש אסיישס עביב ולא יגע לכנף עביב. מה זה לא יגע לכנף עביב? אז כבר למדנו בתחילת המסכת שיש מחלוקז מרבי יהודה לחכומים. זה גם בדף צדיק זין, שם זה במשנה. ורבי יהודה מפרש שהכוונה קונוף נוף שרו עביב לא יגע לבסובה לו רבי עקיבא סובה כרבי יהודה דאמר באנוסס עביב הכוס ומדבר. דהיינו, יש לא ייקח איש אסיישס עביב. אישה שאביב התקדשה לו ואז היא אסורה עליו שיש לה גם חיוב מי ויש לאו להיגע לקנאפו אביב, קונופשרו אביב, אנוס אסו אביב, פוטאס אביב, בזה יש רק לאו, דאבל ולחי ולאבין. וסומך להפסוק אחר כך כתוב, לא יבואי ממזר בקהל השם. מה הפסוק בא לומר, מה הסמיכות, על ממה הנאה וממזו. כל דבר שדומה לזה, שזה לאו, אין בזה קורס, ומחמאס ומחמדת הקורבה היא איסור, מחמאת שהיא אנוסת אביב, וזה הבן ממזר. למעשה, תאיס מציינים שיש עוד פסוק ביניהם, זה לא ממש סמוך, הפסוק ביניהם עוסק בפצוע דא� שהוא לא יכול להוליד, אז כמובן שלא מדברים על בניו שמנזירים, אז זה עולה על הפסוק שלפני. אומרת הגימור, כמו שהזכרנו, בשיטס רבי עקיבא יש שלוש שיטות. יהיה את השיטת התנאי בשנתנו, שהוא אומר שרבי עקיבא אומר שרק שאר לאו, אבל לאו שהם לא משאר, לא מקורבה. למשל, מרזר גרושוסוי, או למשל, כמו שרש"י אומר, נסינו לישראל, זה לאו לסיסחת אמון, זה לא למה חמאת קורבה, המוי נשנוסה בסיסוייל. בזה, לפי התנאי שמשנתנו, הילדים לא ממזהירים, אבל רבי סימוי דה מרבה לדעת רבי קיבי שר חי ולאבין דה לאב דשר שם לא מחמס קורווה, ולרבי ישייבוב דה מרבה אפילו חי באסה. למשל מצרי הדוי מלפני שלוש דוי רויס, שזה רק אסה, כתוב בגימור אקסובס שרבי ישייבוב סובר בדעת רבי קיבי שאפילו בזה הבנים המזעירים. מנין המקור? נפקלו מי ולוי. כתוב ולוי הגע לכנפו ואהבה המיותרת באה לרבות. לפי רבי ישיב הבא הרבות, גם חי עשה וגם חי ולווין, שאינו מישאר ולפי רבי סימוי, זה מרבה רק חי ולווין. ושימן התים לי שומר משנתנו רק חי וקריסס, וכל שליחה בזן, סובה לא קרא בונו, שהם סוברים דאמרה שמה שכתוב להיגע לכנף אוביב זה לא בא לאסור אנוסס אוביב אנוסס אוביב אין איסור בשומרס יובום שלא בבקוס מדע בו מה זה להיגע לא לכנף אוביב? כנף שראוי לאביב זאת אומרת שאחיו של אביו, דודו, הוא נפטר בלי ילדים, ואביו צריך לייבם את אשתו, אז אם הוא עכשיו הולך ומתחתן עם שמר איובים של אביו, יש לו לאו. אז למעשה, לא צריך את הלאו הזה. חכמים מסוברים שזה בא לרבות עוד לאו, אבל הוא סובר, שמעון התימני, שבאמת לא צריך לאו, כי זה הרי אסור עליו מדין אישס אחי אוביו. אלו מאי מה הפסוק בא להכניס את זה כאן, כדי שנבין שהפסוק אחר כך ממזר עולה על זה. דאבל לחי וקריסס משום אי שסחי אוביב, וסומך ללויובו עם ממזר, אלמי מחי וקריסס אבי וממזר. השיטה השלישית במשנה ורבי ישוע, הוא טוען, אם כך, ליכטבח המוני לא יגע לכנף אוביב. וזה ילמד אותנו כמו ששמעתים למפרש. לא ייקח אישס שסי אוב שכתוב בתחילת הפסוק, מה הקשר לכאן ליד ממזר, לא מולי, אלא לעבור קומה. נכון שיש כאן פסוק לא יגע לכנף אוביב. הפסוק הזה בא ללמד או כמו רבי יהודה ללמד להב על הנוססוויב, או כמו חכוי להוסיף עוד להב על שמר הסובם של לוביב. אבל החצי הראשון של הפסוק, הוא בא לומר לנו, שמי לא ייקח עד לא יגאלה, את אומרת רק לא ייקח עד שיש לישובים, שזה, יש בזה חיוב ביסס בזן, אבי ממזו, תפי, מה שפחות מזה, לא אבי ממזו. עומר אביי, למדנו שיש חמש שיטות, בדס ארבעי כיווי שלוש שיטות, ממה יש ממזו, או מכל חי ולבין, או אפילו מחי ועשה, או רק מחי ולבין נשאר. למדנו שמן התימני רק מחי וקריסס וחי במיסס בזן, רבי ישועה רק מחי במיסס בזן. אומר הבאי הכל מוידים בבואה על הנידו ועל הסויטו שאין אבלעד ממזו. אז מה זה שתהילו נידו זה חי וקריסס. בכל זאת גם ל... ל... לרבי עקיבא וגם לשמן התימני בבואה על הנידו נולד בן הבן או הבת אינם ממזעירים. ועל הסויטו, סויטו זה איש השיא שזינס אותך אז שיש עליה להב כמו שלמד בדף יא, בכל זאת רבי עקיבא מודה שאין עוולת ממזר. אז רש"י אומר כך, לפי משנתנו של רבי עקיבא אומר ממזו רק בחי ולבין דשאיר, אז ברור, כאן זה לא מחמת קורבה, אלא אדרבה בגלל שהיא זינתה. אלא אפילו רבי עקיבא לפי השיטות שלמדנו, שבכל חי ולבין הוא עושה ממזר, כאן הוא מודה. למה? ני דודו תפסה בו קידושן, שנאמר הוא תהי נידוסו אולוב, הוא תהי לשנה ואיה, אפילו בשעס נידו תפסה בו קידושן שבן ממזר או בת ממזרת יוצאת דווקא מביה שלא שייר בקידושן. אבל אם יש תפיסס קידושן, אז הבן לא ממזור. והרב עקיבס עובר שבכל חי ולאווין או בחי ולאווין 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 ולאו כתוב שבעלה צריך לגרש אותה בגד, זאת אומרת שהקידושים לא פוקעים. אז יש בתפיסת קידושן. תויסיס מקשים, אם כך, למה בנידו צריך פסוק? גם בנידו ברור שאדם שאשתו נהיית נידו, הקידושים לא פוקעים. אלא מאי, אי אפשר ללמוד מכך. כי מזה שהקידושים לא פוקעים, היא קידושים ראשונים שהיו לפני זה. אלא גם בסויטו יש פסוק, כמו שתויסיס מביאים. כאן אינם אורכם, אה כול מוידי בבוא על הנידו ועל הסויטו, וכאן יש תוספת שלישית. ועל שמר הסיובום. יב אדם מהשוק נשא אותה, והוליד בן, שאין עוולת ממזו. אז יש כאן ברייסק כמו אביי, ויש כאן תוספת שמר אסיובו, והביי שמר אסיובו לא רצה לשנות, כי מספקלי, האם באמת יש תפיסס קידושן, או אין תפיסס קידושן? מספקלי כראה וכשמואל, מביא רש"י, בדף צדיק בייז, רב סובר, שכתוב, איך כתוב בתורק? לא יסיה איש אסמס החוצו לאיש זו, אלא יבוא מיובו אליהו, לקוחו לאישו. מה זה לא יסיה? אז הרב מפרש לא איסייה, אין בת פיסס קידושנו, וממילא הבן ממזר. מה שאם כן שמואל אומר אני מסתפק. אני מסתפק האם לא איסייה הכוונה כמו רב, ובאמת קידושנו לא תופסים, לא צריכה גט ממנו, והבן הוא ממזר, או שמא לא איסייה הכוונה ללאו. ובזה שכתוב עלה בלא איסייה בלשון של הוויה, זאת אומרת, שיש בה בהוויה. ואפילו רבי עקיבס סובר שבחי ולהבין הבן ממזר, כאן כתוב שכן יש תפיסס קידושנו. ממילא לפי שמואל הבן הוא ספק ממזר. האם מפרשים את הפסוק שאין פס קידושון, או שמפרשים את הפסוק ללאו גרידה, ובכל זאת צופס קידושון, כמו שכתוב ליסייה. ולכן הבא הסתפק, האם כרב או כשמואל, ולכן הוא לא פירט זאת. מה למדנו? עומר הפשין בן עזה וכולו מצא מגיל הסיוכסין. אז במשנה כתוב רק דבר אחד, כמה ברייסה כתוב שלוש דברים שכתובים שם. טונה, שימא בן עזה, אם הוא מגיל הסיוכסין, ירושלים וקוסובו. איש פלוי נממזר, מיש אסיש. וקוסובו, משנה אסרב אליעזר אומר רש"י, רב לזר ויינקב, יש רק קצת מדבריו במשניות ובברייסים. קו זה מידה קטנה, מצד שני ונוקי, כל מה שמוזכר בשמו, הלא חכם או עיסוי. יש אומרים שקו זה גימטרי 102, יש 102 ממרס בשמו. וכל סופו בדבר שלישי, מנשה, שהבנו של חזקיו היה רושה, הבן של חזקיו המלך, והיה נכד של ישעיה הנובי. כי ישעיה הנובי, הוא היה אבי אמו, או רגס ישעיה, או רגס כנו ישעיה הנובי. עומר, מה האמת? <אח> למה הוא הרג אותו? <אח> דן דייני, הוא דן אותו <אח> כנביא שקר וקטלי. מה היה הטענה שלו? עומר לי, אמר לזקנו ישעיה נבי, מוישה ראה חומר, חומה, כאילו איראני אודם וכוי. ואת אמרת, וערש השם יוישבע כיסרום וניסו. אתה נביא שקר. עוד דבר, מוישה ראה חומר, חומה, מי כהשם אלוקינו בכל קוראי עיני אלו, והקדוש ברוך הוא שומע אותנו. ואת אמרס, דירוש השם באימוץ, רק בזמן מסוים. מוישה ראה חומר אסמיס פא יומ� כך הוא מקבל, לא מוסיפים לו. ואת אמרת לאבי חזקיהו כשהיה חולה, ששמעו את תפילתו, והוספתי על יומך חמש עשרה שנות, כך אמר הקדוש ברוך הוא. עומר ישע יהיה דנא בי דלמקאבל מדי אימלי. יש לי תשובות, הגמור תביא עוד מהתשובות. אני יודע שלא יקבל את התשובות, אז מה יקרה? ויהיה מלא אישה ויהיה מייזיד. עכשיו הוא חושמת להרוג אותי בדין, כנובי שקו. אני אומר לו את התשובות, הוא לא יקבל אותן, אבל הוא יהיה מייזיד, לכן עדיף לי לברוח ממנו. עומר שם, אמר שם קדוש נבלע גופו של ישענובי בתוך עץ ארז. אבל, אומר ירושלמי, העבדים של מנשה ראו איכן הוא, קציציות שלו, הם הציצו מתוך הארז. הסיוע העבודים של מנשה להר זה, הוא הם לקחו מסור והתחילו לנסר את הארז. כי מות אלעדי פומק שהגיעו לפיו של ישענובי, נוך נפשי. למה הם שלטו דווקא על פיו? משום דומה או בסויך עמת מי ספוצה עם מנוח יושב. מבאר <מבית> <מבית> רש"י כך, כשהוא ראה את הקדוש ברוך הוא אמר, ובוא אימא, אוי לך נדמי סי, אני לא ר כי טמי שפוסיים מנוחי, ובצריך עם תמי שפוסיים מנוחי יושב, כי עשה המלך ה' צבוקו יסרו עיני. זה לא היה בציבור הקדוש ברוך הוא להכריח כעת את כלל ישראל, זה היה מתוך המסונוסי. אז מה אמר על כלל ישראל עם תמי שפוסיים? לכן הוא נענש בשפתיים. עכשיו צריך באמת לפרש את הסתירות, כה קורא דודה, מפרש את הגימורי, הסתירה הראשונה עבור ערש ה' כדתאי, כל הנביא מסתכלו באספקלריו שאינו מאירו. זה מבחינה מסוימת, אומר רש"י, כסבורים לראות, ולא ר מוישה רבי דין אסתכל ואספקלאויה מעירו, והוא באמת ידע שלא יראו בפונוב. דירשו השם באמות צוי, או ביוחיד, או בציבו. ביוחיד זה רק באמות צוי. בציבו, בכל קוראינו אי לו, ביוכיד אימס, מתי זה באמות צוי, או מהרב נחמן מראב ברבוה. אילו עשר סמי תשובה, עשור יומים שבין ראש השון אל ימי הכיפורים, כולל ראש השון אל ימי הכיפורים. הפטירה <אז תראה> השלישית, אס מספר יומך המעלה, תנועים. מחלוקה תנועים, איך מפרשים את הפסוק? דתנ אלו שני דוירוס, השנים שקצבו לאדם בשעת לידתו. זוכו משלים אלוהי, את כל השנים, הוא יחיה אותם. לאי זוכו, הוא חטא, פה יכעסים לוי, אבל לא מוסיפים לו. דיב רבי עקיבא, לפי רבי עקיבא, לעולם לא מוסיפים. זה הכוונה ממלא, הכוונה שהקדוש ברוך הוא רק ממלא את הימים שפסקו לו. ואנחנו חברים אומרים, הם מפרשים עמל ללשון תוספת. זוכו מוסיפים לוי על השנים שקצבו לו. לאי זוכו, פה יכעסים אלוהי מה שקצבו לו. אמרו לא יחכם לרבי עקיבא, הרי יואי מר, כתוב שישע אמר לחזקיה, והוא הסבת להם איך הוא חמש עשרה שנות. אז רואים שכאן יש תוספת. אמר להם מי שלא יוסיפו להם. זאת אומרת, לכתחילה זה היה קצוב לחמש עשרה שנה. אחר כך הורידו לו את זה, ואחר כך כשהוא התפלל, הוסיפו לו את זה בחזרה. תדע שהיה לכתחילה, היה צריך לחיות את החמש עשרה שנה האלה. שהרי נובי אוי מדו מסנאבי, הרבה שנים לפני זה, עומד הנובי, בימי יהוב המנבות, ומתנבא הנה בין נוילד לבייס דוד, יוישיהו שמוי. יוישיהו היה נכד של מנשה, ועדיין לא ילד למנשה בשעה שחזקויו היה, היה חולה. אלו מאי, לכתחילה היה ראוי לחיות עוד 15 שנה, ולהוליד את מנשה, וממנו יוצא יוישיהו. ממילא, אז ברור שמה שכתוב, או הספתי לכו 15 שנה, זה לא תוספת, אלא התוספת המקורית שהיה צריך לחיות. ורבון ה' הם כן הוכיחו שתוספת. מי כסיב, כתוב שישעיהו ייוולד מחזקיה, לבייזדרובית כסיב, אימי חזקיה נולד, אימי אינש אחריניה. מה למדנו, המשנה אישתו שמייסו, מוטה בא חויסו וכולו, הבינתו שמייסו וכולו. אז למעשה, אומרת הגמור מאבי יוסף, כאן שונו רבי, משנה שאינו צריכו, רבי שסדר את המשנה יש, זה משנה מיותרת. למה? כי זה פסוק מפורש, רש"י אומר, כל מי שהולך לבי ברב, מי שהולך לחיידו, הוא שומע שכתוב בתי רביישאל אחויסו לשיק, החליצו ל� דווקא בחייה, ולא אחרי שהיא מתה. אלא מה איזה משנה מיותרת. למעשה הראשון, נמקשים כמה קושיות על רש"י. קודם כל, יש כאן חלקים שיש בהם כן חידושים. ושנית, יש הרבה פעמים משניות שמפרשות דברים שמפורשים בפסוקים. ולכן, טויסטו זה שאר שני מפרשים באופנים אחרים, מה מיותר כאן במשנה. עד דרון הלוך החולץ טוי, עד כאן דף ממתס.